רם כאן דיבר על מדינה יהודית, ואני רוצה לזמן לבמה כאן את אחד האנשים שפועל רבות גם בציבור החרדי, גם בציבור הכללי, להשריש את המושג הזה של מדינה יהודית, את יהודה אפשטיין, הרב יהודה אפשטיין. בבקשה. קראנו בשבת בפרשה, בפרשת העקידה. ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, והיה גם את המקום מרחוק. שואלים חזר במגרש של המקום, מה ראה? ומשיבים, ראה ענן קשור בהר. ומבארים שם המפרשים, וכן מבואר במגרש בעוד מקומות, שאותו ענן, אותו ענן זה היה כבוד השם. אמר, דומה שאותו מקום שעמד הקדוש ברוך הוא להקים את בני שם. אמר ליצחק, בני, רואה אתה מה שאני רואה? אמר אלוהים, כן. אמר לשתי נעריו, רואים אתם מה שאני רואה? אמרו לו לאו. אמר, רואים והחמור אינו רואה, ואתם אין אתם רואים. שבו לכם פה עם החמור, שבו לכם פה עם החמור. למדנו מהמדרש שלפעמים המציאות היא אותה מציאות, אבל יש מי שרואה ויש מי שלא רואה. יש מי שמעפיל לגבהים, יש מי שזוכה לראות פני שכינה, ויש מי שדומה לחמור, שההבנה שלו מוגבלת לחציר ולתבן. אנחנו לומדים כיום 25 שנים אחר רצח מורנו ורבינו, האדם הגדול בענקים, האדם שיותר מכל אחד אחר בדורות האחרונים ידע לראות, ידע להסתכל, ידע להתבונן במציאות. מי שאילו היינו זוכים, אם לא היינו כל כך קטנים, כל כך חמורים, היינו זוכים שיוליך אותנו לגאולה השלמה שנמצאת רק מעבר לפינה, אילו רק היינו מבינים. חלפו 25 שנה ואותו קול זך וצלול ממשיך להבהב, ממשיך עם אותה אמת, עם אותה ישרות, ולא כל פשרה. וכמה שהם ניסו להשתיק את הקול הזה עוד בחייו של הרב, וגם אחרי מותו עד היום, הרדיפות וההשמצות והמשפטים והמאסרים והפסילה מלרוץ לכנסת וההוצאה מחוץ לחוק. ואחר כל זאת אני מביט כאן בקהל ואני רואה קהל גדול עצום ברב, שרוב האנשים פה אולי אפילו לא קלו בגלל שלהם, וזה לא יעזור להם. רבותיי, ויותר מזה, כל אחד שנמצא כאן הוא מייצג עוד רבים רבים שלא נמצאים כאן, וכולם יחד מעבירים מסר חד וברור לכל מי שמעוניין לשמוע, ועוד יותר מזה למי שלא מעוניין לשמוע, שעוד כהנא חי. אנחנו רוצים להעביר מסר ברור לאנשי שלטון הרשע, לאלו שמפקירים את דמם של ישראל ודואגים לשלומם של המחבלים. שמענו את היועץ המשפטי, מתי מותר להרוג מחבל, מתי אסור להרוג מחבל. אנחנו רוצים להעביר מסר לכל אותם אנשים, אתם יכולים לרדוף אותנו, ואתם יכולים להגיש כתבי אישום, ואתם יכולים להוציא אותנו מחוץ לחוק, ואתם יכולים להעלות את אחוז החסימה לכמה שאתם רוצים, וזה לא יעזור לכם. יש שם אלפים ורבבות יהודים נאמנים וטובים שלא רואים בכם כלום! אלפים ורבבות שמה שלא תעשו ימשיכו לצעוד בדרכו הגבורה של מורנו ורבינו הרב מאיר כהנא זכר צדיק וקדוש לברכה, השם ייקום דמו. אפשר לומר השם ייקום דמו, כמובן שזה יעשה על ידינו. גם זה כלב זיכרון, אבל אנחנו לא באנו לעסוק בנוסטלגיה, להתרפק על העבר. שלמה המלך אמר בקהלת, והחי יתן ליבו, מה שחשוב, מה שמותר עלינו לעשות, ולראות כיצד אנחנו ממשיכים את תורת הרב. הייתי רוצה לעמוד על כמה יסודות, הזמן קצר, בשעה מאוחרת, אבל אולי ממש בקצרה כמה נקודות. שחשוב מאוד לקראת המאבקים שבהם לפנינו.
ואני אומר שלפני כל דבר אחר, עמדתי בעל יסוד אחד, הוא פתח בזה את הספר האדיר של אור הרעיון, וזה היסוד שעומד לפני הכל, מה שיש כאן נקרא עול מלכות שמיים, זה היסוד שמחייב, ושכל יחיד ויחיד מחויב לקבל על עצמו, וזה היסוד שעם ישראל כאומה מחויב לקבל על עצמו. עול מלכות שמיים, זה אומר שאנחנו לא מרימים אצבע בלי לראות מה אומרת ההלכה, מה אומר דבר השם, האם מה שאנחנו עושים זה מותר או אסור, האם זה מחויב, האם זה רשות, אבל יותר מזה, עול מלכות שמיים זה אומר שאין אף גורם בעולם שחשוב יותר מבורא עולם, ואנחנו לא מפחדים ממיליארד וחצי מוסלמים, ואנחנו לא מפחדים להתעמת עם ארצות הברית, יש כאלה שכל כך מפחדים מה יקרה אם נתעמת עם ארצות הברית, אנחנו לא חוששים בקלקול היחסים. אדרבה, עוד יותר, אנחנו מעוניינים בקלקול היחסים עם ארצות הברית. היום כל מיני אנשים, כולל ידעים מושלמים ומדקדקים בהלכות קריאת שמע, כל הסימנים, את כל הסעיפים הקטנים עושים, אבל הם אומרים שאסור להרגיז את אמריקה. מי שאומר שאסור להרגיז את אמריקה, הוא לא מאמין שהשם אלוקי ישראל הוא הגורם המכריע בזירה המדינית. מי שמאמין בכוח של אובמה, הוא לא מאמין בכוח של בורא עולם. ולכן הרב תמיד הדגיש שפרשת שמע קדמה לוויה עם שמוע, שקודם נקבל על עצמנו, שקודם נקבל על עצמנו עוד מלכות שמיים ואחרי זה עוד מצוות, ואחרי זה גם המצוות יהיו יחד עם עוד מלכות שמיים. וכדאי, אם כבר הזכרנו את הנושא של אמריקה, להעמיד את הנושא של התגרות באומות, שמענו כל כך הרבה, גם לגבי הרבי ולגבי דברים אחרים, שאסור להתגרות באומות, ודנים אם משהו זה כן התגרות או לא התגרות, אם זה מרגיז את הערבים או שאזרח המציאים או בא להכעס או לא, בואו נאמר אחת ולתמיד, אין בתורה שום איסור להתגרות באומות, אין כזה דבר. התורה אמרה על שלוש אומות אסור להתגרות בהן, עמון ומואב ואדום, וירד גם למה, אפשר לפתוח חומש דברים, פרשת דברים, זה לא סודות, זה דברים שכתובים בחומש עצמו. השם נתן לעשיו בתר שעיר ולבני ילדות, הוא נתן את הארץ שלהם לעמון ומואב, הוא נתן את הר ירושלים ולאדום בתר שעיר, לכן הוא אומר לבני ישראל לא להתגרות בהם. אבל אני שואל את כולם, כמה פעמים כתוב בתורה שהשם נתן לעם ישראל את ארץ כנען, ומי שבא לקחת את זה מאיתנו, וזה לא נקרא שהוא מתגרה בישראל, זה האיסור שיש כאן, להתגרות בישראל, לא להתגרות באומות. לא בתלמוד, לא במדרשים, לא בשום מקום. יש אומנם השלוש שבועות הידועות שכולם פה יודעים שהם כבר עברו, נתנו מן העולם, אבל גם שם לא כתוב שעשינו להתגרות באומות. שם היה כתוב שעשינו להתגרות באומות. להתגרות באומות זה המצאה שמי שיוצא לפני דור או שתיים, אין כזה דבר וכדאי למחוק את זה מהלקסיקון. שהרב העניין זה שאנחנו באנו, שעם ישראל קם כדי לקדש שם שמיים, כל אותם דברים, כל אותו מה שנקרא זירה מדינית, מה שכל אותם גמדים קטנים וגנסים קוראים לו פוליטיקה ויחסים בינלאומיים, כל הנושא הזה סובב על הסיר של קידוש השם וחילול השם. זה הדבר שעלה סובב כל העניין, ששפלותם של ישראל חילול שמו, כמו שרש"י הביא ליחזקאל. זו הסיבה שהוותיקן כל כך התנגד להקמת מדינת ישראל, כי זו הייתה סטירת לחי לנצרות. הנוצרים האמינו שבגלל שלא קיבלנו את משיח השקר שלהם, לכן עם ישראל משפל. והמציאות לכאורה הוכיחה שהם צודקים, ועוד שנים פתאום קמה מדינת ישראל, נקבע הטיעון הזה, הנצרות קיבלה מכה ניצחת. אבל עכשיו יש אסלאם, הם אומרים שאללה הוא אכבר, זה מה שהם טוענים, אללה הוא אכבר. מה פירוש אללה הוא אכבר? פירוש שאלוקי ישראל לא קיים. וכנגד אללה הוא אכבר שלהם בא הרב הראשי לישראל, ומה הוא אומר? בואו נוציא את הדת מהסכסוך, בואו נוציא את הדת מהסכסוך. איזה הבל, איזה שטות. הדת מחוץ לסכסוך,
ומה אמורה לעסוק הדעת אם לא במחוק את חילול השם הגדול ביותר שקיים בעולם, לפרוט את העולם במקום המקדש, בשביל זה תורה ובשביל זה. אבל תורת השם עוסקת בדיוק בנושאים האלו, ואנחנו לא נתנה אף אחד להוציא אותם מחוץ לסכסוך, שזה יהפוך לסולקות של סולקניות. אנחנו מכריזים על הבמה הזאת שעם ישראל לא נרתע ממלחמת דת, אנחנו מקדשים מלחמת דת כנגד האסלאם המתועב. צריך לזהר אותם, לרמל אותם. אני חושב שפעם בשנה אני מדבר את המספיק, רואה שכל אחד נגמר לעצמו זמן קבוע להגיע לישיבה, ללמוד את הדברים, כל מי שיש לו מספרים בבית שיחזור עליהם. אבל ברוך השם, הצלחנו השנה, איפה שאני פועל, במגזר החרדי, הצלחנו, וגם כאן נמצאים, אומנם הם לא כל כך נמצאים בשירות הקדמיות, אבל יש כאן מקורי ישיבות, מישיבות הטובות ביותר, זה הספסלים הראשונים של הישיבות, שמבינים שהתורה זה לא ניתנה ליחידים, היא ניתנה לאומה, היא ניתנה לעם שלם שאמור לקיים אותה. וברוך השם, אנחנו הולכים ומבינים, וכמו שאתם רואים, הפעילות הזאת, האמונים שנגיעים לכאן, זה ההוכחה יותר מכל דבר שאנחנו ממשיכים, ואנחנו לא נירתע ונמשיך עד לניצחון.